פרסי ישב ברכבת, הוא לבד בקרון, נסיעה ארוכה. משעמם לו, אומר, יא חודה, תשלח מישהו שאני אדבר איתו, נעביר את הזמן. הרכבת עצרה באיזה תחנה, עלה איזה אחד עם תיק ג'יימס בונד, עם עניבה ככה יפה, חליפה. איפה הוא ישב? ממול הפרסי. הוא אומר, אי שוקרה חודה, תודה רבה לך אלוהים. זה הוציא ספר מהתיק, התחיל לקרוא, אומר, וואי, מה אני אדבר איתו? פתאום אומר לו, תגיד ערה, לא משעמם? אומר, משעמם, אני קורא ספר. אומר, טוב, אני לא יודע לקרוא אותו. אומר, טוב. אומר, תגיד ערה, במה אתה עובד? אומר לו, אני דיקן באוניברסיטה. אומר, דיקן מה זה? אומר, דיקן זה פרופסור גדול. אומר, כל הכבוד, יש לך שכל אלוהים, כל הכבוד. טוב, ממשיכים לנסוע. אומר, ערה, בוא נשחק איזה משחק, נעביר את הזמן. הוא אומר בלב שלו, מה אני אשחק איתו? הרגע הוא אמר לי, אני מוכר שטיחים, אין לי שכל. הוא אמר, טוב, יאללה, בוא נשחק. הוא אמר, תראה, ערה, אני שואל שאלה, אם אתה לא יודע תשובה, תיתן לי 200 שקל, אם אני לא יודע, אני אתן לך 100. הוא אומר, בסדר, נו. ממשיכים לנסוע, הוא אומר, תגיד, ערה, מה זה? יש לו 3 רגליים, 4 כנפיים, עין אחת פה, קרן פה, עולה בשמיים, נשרף, נופל במערה. הוא אומר לו, אני לא יודע. הוא אומר, תביא 200 שקל, לקח 200 שקל, שם בכיס. הוא אומר לו, אדוני יודע את התשובה? הוא אומר, לא, קח 100.